אביבי עובד אצלנו כאן במגדלים. בסופו של דבר, כשרואים את העוצמה של הבניינים, העוצמה הטכנולוגית הזאת היא העוצמה החיצונית. בסופו של דבר, העוצמה הפנימית של אותו אביבי, אותם מטבחים, צריכה להשלים את העוצמה החיצונית. רק השילוביות הזאת היא בסוף מנצחת. תודה לך, איציק. פסגות אפק, תידר על הפארק, זה פרויקט של למעלה מ-1,000 יחידות דיור. אביבי מטבחים, יש לה DNA שלה, וה-DNA הוא קשור גם בחברת תידר, ורואים באביבי שותפים מלאים וגאים לעבוד איתם. בנוסף לאיכות, שירות אישי ומענה מהיר הם מפתח להצלחה. לכן חברת אזורים עובדת בשיתוף פעולה מלא עם מטבחי אביבי.